מועדון הלבבות הפתוחים, שיחות שיוצאות מן הלב ונכנסות אל הלב איתי, אירי ישראל ירושין, כל יום שני בשעה 12 בצהריים ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים לכל המאזינים, לכל מאזיני המועדון, מועדון הלבבות הפתוחים. ככל שאני מקבלת מכם יותר תגובות, כך אני מרגישה יותר את הזכות והחובה להתמסר למועדון, להעמיק, להעביר מסרים יותר ויותר שקרובים אל הלב, להעיז, לגעת. ואני מודה לכם, כל מי שכותב לי או מדבר איתי אישית, זה נפלא לשמוע שמקשיבים ושמרגישים ושזה עושה מה שזה צריך לעשות. אז כאמור, צהריים טובים לכם. היום ה-16 ביוני, מה שאומר שאני כבר 3 חודשים נחשבת על פי המדדים של הביטוח הלאומי במדינת ישראל כאזרחית ותיקה. קיבלתי כרטיס שכזה, ואני יכולה להיכנס לכל מיני מקומות בהנחה, ונוסף על כך אני מקבלת כבר 3 חודשים הישר לחשבון הבנק שלי קצבת זקנה. אז זהו, זה כבר רשום שאני מקבלת קצבת זקנה, אני נחשבת לפנסיונרית, ואילו עבדתי כשכירה, אז כבר בטח היו עושים לי חגיגה ואומרים לי שלום, ומודים לי על כל שנות העבודה שלי, ומעלים על נס את הישגיי, ושולחים אותי לביתי. ככה זה בעולמנו היום, נשים במיטב שנותיהן נשלחות אל מחוץ למעגל העבודה, כשהן בשיא כוחן, בשיא יכולת העשייה והנתינה, והן שוות לבית, והבית ריק מילדים. והן בעצם נשלחות אל סוג של תהום. אבל התהום הזאת כבר הייתה שם מזמן, היא לא הרגע התחילה, היא רק הייתה שם בשקט וחיכתה. כבר בגיל 20 היא התחילה לרמז, אולי אפילו לפני, אולי קצת אחרי. והיא אמרה שאם לא תקחי אחריות עליה, כשאת עוד צעירה, הרי יום אחד תשאבי אליה והיא תכבוש אותך לגמרי. התהום הזו של האין עצמיות, האין העצמי, העצמי, העני, העינינו, תהום השלילה העצמית. וזה הנושא שלנו היום, העצמיות. העצמיות מול האני ההישרדותי, זה נושא עמוק ולא קל ולא פשוט, הוא מטריד לא רק נשים, כיוון שאני עובדת עם נשים, אני יותר, וכיוון שכמובן אני אישה, אז אני יותר מודעת ויותר קשובה לתהליך הנשי סביב המלחמה עם העצמיות. והנושא הזה הוא מאוד בנפשי, ואני אתחיל בשיר שכתבה דליה רביקוביץ', תשאיר אותו בשבילנו חווה אלברשטיין הנפלאה. את הלחן כתב השם טוב לוי, שובי לביתך. מלך בחוץ יולדה, מנוח לא מצא רגלה, ציפור פצועה חזרי
לאור הכבר ציפור אחת שובי לביתך. מה אותו בית שמדברת עליו דליה רביקוביץ', ולמה הכנף מורגשת כשבורה? הרבה נשים מתארות את זה, את הכנף השבורה, הן רוצות להמריא והכנף שבורה. וגם התחושה הזאת שאני רחוקה מאיזה בית, מה זה הבית הזה שאנחנו כל כך מתגעגעים אליו? גם זה וגם זה, זה העצמי שלנו, כי הבית שלנו האמיתי נמצא בתוך שלד העצמות שלנו. זה החלק הכי חזק במרכז הגוף, השלד עליו כל העצמי שלנו, או בתוכו העצמי שלנו נמצא. נשים מרגישות שבורות כנף, ומרגישות נטולות עמוד שדרה. זאת חוויה קשה מאוד להיות ללא עמוד שדרה. הן נעות עם כל רוח, כל משב רוח חיצוני מעלה אותן, מוריד אותן. הן מרגישות את עצמן קיימות בזכות העיניים המסתכלות עליהן. הן מרגישות שכאילו העצמות שלהן עשויות מחמר, אפשר ללוש אותן, לכופף אותן, לעקם אותן. אין שם משהו יציב, אין שם משהו ברור. אפשר לשחק עם זה, וכל רגע ורגע אני אחרת, אני מתאימה את עצמי לכל מקום. אני הד לסביבה, אני לא אני. החוויה הזאת אצל נשים היא כל כך קיצונית, אני לא אומרת שלגברים אין את זה, אבל הנשים ממש מרגישות עם זה כל כך קשה, ואני, שהדבר הזה מאוד היה קרוב אליי, מתעסקת בזה הרבה, ואני אקרא היום משהו שכתבתי כפוסט בפייסבוק. ניסיונותיה של האישה לייצב את אימהותה ואת חיי הזוגיות שלה לוקחים ממנה את מרבית האנרגיה שלה. אם היא עובדת מחוץ לבית, היא כביכול מאזנת את עצמה, אך בעצם היא משחקת כדורגל בשלושה מגרשים בעת ובעונה אחת. אף אחד מהמגרשים הללו לא מוביל אותה לגעת במהות הפנימית שלה. להפך, הם מרחיקים אותה מעצמיותה, זו נשארת בגלות מתמדת. כשמגיעה העת בילדיה מתחילים לפרוש כל אחד לחייו, היא עומדת חסרת אונים מול הריחוק הנורא שלה מעצמה. כשאני מנסה לחבר את הנשים לעצמיותן, אני עומדת עימן מול חומות הפחד שלהן. הן חוות את עצמיותן כאילו היא מפלצת מזרת אימה. הן בורחות ממנה כמו מאש. לא פשוט כלל וכלל לחבר את האישה לעצמיותה. אך זו משימה שלקחתי על עצמי בחיי. אני אוהבת אתגרים. לעמוד לצד אישה שעומדת מול פחדיה מעצמה, ולא משנה בת כמה היא, זו משימה שדורשת כוחות מיוחדים. ואני אוהבת את זה. אני אוהבת את זה כי אני יודעת שכאשר האישה מחוברת לעצמיותה, הופכות האימהות, הזוגיות והפרנסה לקונצרט מופלא, עליו היא מנצחת, ולא לשלושה משחקי כדורגל בהם היא תמיד מפסידה. תודה לכם שהקשבתם. אני מרגישה באמת איזה סוג של שליחות בעניין הזה, להפגיש את האישה עם העצמיות שלה. זה שהיא אוסרת על עצמה להיות בעלת רצונות משל עצמה, בגלל פחדים, בגלל בושה, בגלל ביקורת עצמית נוראית וקטלנית, אפילו שנאה עצמית. זאת עבודה מאוד מאוד קשה להפגיש אותה עם עצמה. האישה חושבת שאם היא תחשוב על עצמה, היא אגואיסטית, היא רעה, סדר העדיפויות שלה לא נכון, היא פוגעת בסביבה.
האמת זה בדיוק להפך. אם אנחנו לא מצליחות לשים את עצמנו על סדר היום של עצמנו כאדם בעל זכויות, כאדם עם משמעות בחיים שלנו, אף אחד מהאחרים שמסביבנו לא מקבל את עצמנו האמיתי שלנו, את העצמי האמיתי שיש לנו לתת. אנחנו נותנות משהו שחוק, מעוות, אומלל, ריק. הכאב הזה הנשי הוא כאב שהפעיל אותי מתוכי שנים, והיום אני כבר די נפרדת ממנו ומוכנה באמת לשנס את כל כוחותיי לעזור לנשים אחרות בדרך, כי זה בנפשי לייצר עולם עם נשים ברות קיימה ממש. תמיד אני אומרת לכל אחת שמספרת את הקשיים בזה, אני אומרת, ואת זוכרת שיש לך עוד ילדה בבית? בסדר, יש לך שניים, שלושה ילדים, יש לך את בעלך. ומה איתך? למה את לא זוכרת שאת הילדה שלך? תזכרי, יש לך שלושה ילדים, ועוד אחת, את. על התזכורת הזאת של הילד הפנימי הזה, כתב לנו בימי בנימינה, בשיר ימי בנימינה, שישיר מתי כספי, כתב אותו את המילים אהוד מנור. אני תמיד חשבתי שהשיר הזה מדבר על משהו אחר, איזה נוסטלגיה לבנימינה, ששם כולם היו חברים ואהבו אחד את השני ושאלו מה נשמע, אבל זה בכלל לא מדבר על זה. השיר שואל, מה קרה לילד שבתוכי? בבקשה. סודות עם סביונים ושקפים ששפה כל נמש חרש ובחול נרדם מה קרה לו יום אחד שקם ונעלם אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי של בנימינה כן אני זוכר הכל זרם לאט השמש לא מיהם אנשים אמרו שלום חבר היה חבר מחר הבית בלבנה אל חיה יבוא שריבה מיתות גינה ובלילה תתכסו כי תהיה שינה אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי הימים היחפים של בנימין הכן אני זוכר השמש לא מיהם אנשים אמרו שלום חבר היה חבר אני ועכשיו עם יום עולל עם רע לי ועם טוב אין לי רגע זמן לשבת ולחשוב מדעתי יוצא כל ימי אני הולך לשם ולא מוצא אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי הימים היחפים של בנימין הכן אני זוכר הכל זה
מחיאות כפיים שרות למתי כספי, הקול האהוב עליי ביותר. איזה ענק אתה, מתי, רק שתחיה עוד הרבה שנים ותשאיר עוד ועוד, כי אתה פשוט ישר מלטף לי את הלב. נפלא שכמוך. טוב, אנחנו ממשיכים לעסוק בעצמיות. המלחמה שבין העצמיות להישרדות, זאת מלחמת חורמה. יש לנו מחויבות אדירה לשרוד. זה מתחיל מגיל קטנטן, אנחנו נולדים, וברור לנו שחייבים לקחת את הנשימה הראשונה, אחרת לא נחיה. ומאז אנחנו עובדים. עובדים בלבכות שהבטן כואבת כי היא רעבה, עובדים אחר כך להשיג אוכל, עובדים בלהיות נחמדים עם כל העולם. אנחנו עובדים, עובדים ואנחנו עבדים. אנחנו חייבים לצאת לעולם עם הרגשה שצריך להוכיח כל הזמן שאני טוב ושאני מוצלח ושאני יכול, וזה מין משחק שכל הזמן צריך לבוא עם פרצוף של מנצח, כי אם אני אראה שאני לא מנצח אלא מהמפסידים, יבעטו בי. זאת החוויה שלנו. אז אנחנו בעצם כל הזמן בהוכחה ובפוזה, ואני מאמין לזה גם שרק ככה אני שורד. ותוך כדי ההשתאבדות הנוראית הזאת לחובת ההוכחה, אנחנו שוכחים שיש בפנים איזשהו עצמי אחר. אנחנו מוכנים לשלם בו, קחו אותו, הוא לא מעניין, או אכביא אותו ממנו, כי אני חרד מפניו באופן נוראי, כי הוא יכשיל אותי, כי הוא העצמי הזה הוא לא מחושב, הוא לא מחושבן, הוא לא זהיר יתר על המידה, הוא מאמין בחופש, בהנאה, ביצירה, בשמחה. ואני ההישרדותי, במה הוא מאמין? ביעילות, בתוצאות, בחישוב הגיוני של כל צעד, בחישוב של עלות תועלת, מה יעשה, מה יקרה אם אני אעשה את זה או לא אעשה את זה, איזה היגיון יש בעשייה הזאת או באי עשייה הזאת. לעצמי אין היגיון בכלל, הוא עובד על משהו אחר לגמרי, ולכן הוא נורא נורא מפחיד אותנו. אז ורדה ליבמן, שלא מאמינה שהיא משוררת כל כך גדולה, אבל אני חושבת שהיא מדהימה, כי בעשר שורות יכולה להגיד את הכל, אני אקריא שיר של ורדה ליבמן. לשיר אין שם, אבל אנחנו מיד נבין שמדובר בדיוק במה שאנחנו מדברים בו, בעצמיות. אולי אני חייבת לזייף את החיים, כי אם אשיר, פתאום אולי אני אצרח, ואולי זה העניין של הפחד להיות. הפחד, פתאום שבמקום דיבור רך ונכון ומקובל, יצא שיגעון. יצא השיגעון. ואולי זה סוג של הרגל, ההרגל הזה להיות למען אחרים, לא לצרוח, כדי לא להחריד את שלוותם. תודה, ורדה, את שואלת אם זה פחד או שזה הרגל לרצות אחרים? זה הרבה יותר מאשר הרגל, זה התמכרות לזיוף, זה התמכרות לתחליפי החיים, זה התמכרות לכאילו אני, זאת אימה נוראית מהשיגעון שאת מדברת עליו. אכן זה שיגעון מנקודת המבט ההישרדותית, זה שיגעון להיות אדם חופשי. עבד חושב שזה שיגעון להיות בחופש. אז זאת נקודה משמעותית של העצמיות, שמנקודה שאנחנו נמצאים בה, אנחנו חווים את החופש כשיגעון, ולכן זה מאיים עלינו נורא. אנחנו חווים את זה גם בעוד דרכים, אבל אחת מהם זה הדרך הזאת, שאם אני אניח את כלי מלאכתי לרגע, ואני אהיה האיש האחר הזה שחי בתוכי, ואני אהיה כערבה בוכייה שנעה
גמישות ורגישות באהבה וברוך, משהו נוראי יקרה. שלמה ארצי, האיש ההוא. האם אנחנו יכולים לשמוע אותו? שלמה, בבקשה. מילים נתן יונתן, לחן שלמה ארצי. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל, בחורף שר בין ערבות בוכיות, בקיץ בין אורות ביצעי המים, לחמו שילח על פני הנחל, לדגה מקנה הסוף קראת לו עפיפון. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטסוקה, מאבן המבצר האפורה בנה לו בית, על מהנחל תחנה הקים זרה שדות, שלח עונו על פני הים באוניות סוחר, אך יש אשר יניח כלי מלאכתו ויהיה פתאום לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל, ידוד בזור נפש על ההר או בבחיים, ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו, יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? וכמו מבצר עתיק היה בסוף הדרך, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות.
ארצי, איפה ישנם עוד אנשים כמוך שכותבים מנגינות כאלו למילים כאלו והופכות את זה ליצירה כל כך אלמותית. תודה. נתן יונתן פה שם השוואה כזאת בין הנוקשות של המבצר לרקות של הערבה הבוכייה. זה שאנחנו הופכים כולנו להיות קשים בבגרות ונראים נוקשים והגוף שלנו מתעוות ואנחנו נראים כל כך יבשים כאבנים, זה רק כי אנחנו מפחדים מאותה עצמיות, מאותה גמישות של השלג, השלד, מה פתאום שלג, השלד היציב שלנו. אם הוא יציב אז הוא רך והוא תנועתי, הוא לא נוקשה. ואני רוצה לקחת אותנו קצת הצידה אל התנך, אל ספר שמות פרק ג' ולקריא קטע קצרצר. מדובר במשה. ביער, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו וקל. ויאמר משה, אסור ענה ויראה את המראה הגדול הזה. מדוע לא יבהר הסנה? ויער אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה, משה, ויאמר הנני, ויאמר אל תקרב הלום, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. ויאמר אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ויסתר משה פניו כי יער מהביט אל האלוהים. משה גדל בבית שהוא לא הבית שלו, הוא גדל בארמון וקיבל תרבות שונה בכלל מהתרבות שממנה הוא בעצם צמח. הוא לא הכיר את עצמו, הוא לא ידע שיש בתוכו משהו אחר. ויום אחד הוא פוגש את העצמיות שלו דרך הסנה הזה, כי העצמיות כמוה כאש בוערת, בוערת ללא סוף, הסנה שלעולם לא מתקלה. ככה הנשמה שלנו, העצמיות היא לא מתקלה, היא תמיד נמצאת שם בוערת בעוצמה אדירה, מחכה שנבוא אליה בענווה, בשפלות רוח, ללא נעליים, כפות רגליים על האדמה, לא מוגנים, לא גאים, לא מסתכלים עליה באיזה סימן שאלה או בוז, אלא פשוט מרכינים את הראש. זה הסוד של הקשר בינינו ובין האש הפנימית הזאת. לנו היא נראית כאש שורפת לפעמים, כשיגעון, כמוות, אפילו כרוע. נדמה לנו שהאסון מצוי בתוכנו, אנחנו מפחדים מעצמנו פחד מוות, אנחנו מאמינים שאם אנחנו רק ניתן לעצמנו חופש, הוא יהרוס אותנו ואת האחרים, ואנחנו פשוט נאבד את כל מה שבנינו. אנחנו מאמינים שהאש הזאת תחלה את חיינו, את הזוגיות, את הבית, את המשפחה, את הביטחון, את הכל. ובגלל זה אנחנו לא הולכים לשם. אנחנו מאמינים שאם ניתן לעצמנו חופש להיות, הכל יובד. זה נראה לנו לפעמים אפילו כמפלצת. ובגלל שיש בתוכנו מפלצת, אז אנחנו מרגישים שמגיע לנו עודש, מאסר עולם. ואנחנו הופכים להיות מרצי עונש. אנחנו גוזרים על עצמנו לשבת בכלא, ואנחנו רוצים עבודות פרח, תענישו, תענישו אותנו, עוד ועוד בעצם. אנחנו נותנים את עצמנו, את צווארנו, שישימו עלינו את כל העול האפשרי, רק שלא נהיה עצמנו. זה זוועה כשלומדים את הנושא הזה, ורואים מה שקורה לאנשים, כמה הם מפחדים מעצמם ומהעוצמה שלהם. כן, זה לא נושא קל, ואני שנים חופרת וחוקרת בו, ושואלת למה אנשים
מגיעים לנקודה ונעצרים כמעט עד ולא עושים רוורס, לובשים בחזרה את ההרגל, את הקליפות. כל כך הרבה אנשים שהלכתי איתם קילומטרים, שאהבו והאמינו והלכו קדימה, הגיעו לנקודה הזאת שאומרת, עכשיו צריך לעשות את המעשה ולצאת החוצה ולתת לה חופש להתקיים בחיים שלנו. חופש שהוא בתוך המון סדר, זה לא חופש שהוא אנרכיה, אבל אנשים מאמינים שזה אנרכיה, הם בטוחים שהכל יערס, והם לא עושים את הצעד, הם לא מאמינים שמגיע להם את הטוב הזה, את היופי הזה של פשוט להיות עצמם. זאת אמונה שסותרת איזושהי חוויה אחרת. זה ברור לנו שהחופש הוא אסון. כואב. מה אני אגיד? זה כואב. אני אתן לאיה קורם. זאת היא מהאמנים היותר חדשים, היותר צעירים, שמצאתי אותה יודעת לבטא מאוד חזק נושאים לא פשוטים. היא שרה מאוד גלוי וחשוף, היא מאוד מאוד מעיזה להביע את קולה ואת רחשי ליבה, ובחרתי היום להשמיע שני שירים שלה, שהראשון נקרא קליפה. תודה. היה לי קשה מדי בין האנשים, אז התחלתי ללכת והגעתי לפרדס, והדמעות שלי נפלו על הלים היבשים. תהית איפה אני ולא באת לחפש, אחרי ששוב נתתי יותר מדי. אני ארגיש את הקליפה הזאת צומחת מעליי, ואיך אני אדקור את כל מי שיתקרב, הלא כבר נשבר לי פעם הלב. רצית לברוח מכל מה שמוכר, בין החולצות הישנות שלך הבחנת בי, ואם קמת החיוך שלי נראה אותו דבר, הרי תוכל למצוא רחוק מה שמצאת כאן איתי, אחרי ששוב נתתי יותר מדי. אני ארגיש את הקליפה הזאת צומחת מעלי, לפעמים אני נזכרת כמה זה כואב, איך הדמעות שלי נפלו על העלים היבשים, ואיך קשה לסנוא את מי שאתה אוהב.
היה מדברת פה על חוויה שאני שומעת אותה אין ספור פעמים, אחרי ששוב נתתי יותר מדי, המעגל האינסופי הזה של ליפול לתוכו, שאישה מרגישה שהיא כל הזמן נותנת יותר מדי, ובסופו של דבר היא נשארת לבד. איך זה יכול להיות המעגל המוטרף הזה? היא כל הזמן מאמינה שהיא נותנת מכל ליבה, ושהיא מרפאה את כל העולם ועוטפת את כל העולם, והעולם פשוט בועד בה. מה זה הצורך האינסופי הזה להיות במעגל המתסכל והמוטרף הזה של לתת יותר מדי ולהישאר ריקה ומוקה? סיוט. והנה כותב בחור שאני לא מכירה אותו, הוא שלח לי שיר, הוא אמר לי שהשיר גם מולחן, תומר אופגנג, הלם קרב. רציתי להיכנס ונבהלתי, קיבלתי הלם קרב, ואפילו לא נלחמתי. תכננתי לנגן ונרדמתי, ביטלתי את הכל וברחתי. תן לי אור, תמשיך עליי לשמור, חבק אותי חזק בתוך התופת. נעלמתי כמו תמיד, היום יום הזה מפחיד, והלילה הוא התחלה של חופש. כל דמות שבחרתי זרה לי. המרחק הוא בלתי נתפס. אין כל תשתית לקשר. לשם אני לא נכנס. תן לי אור, תמשיך עליי לשמור. חבק אותי חזק בתוך התופת. נעלמתי כמו תמיד. היום יום הזה מפחיד. והלילה הוא התחלה של חופש. תומר, שלחת לי את השיר ואמרת לי, כתבתי רק שני שירים ואני נורא רוצה שתגידי לי מה דעתך עליהם. אני חושבת שהשיר הזה הוא דלת, כנס לתוך האולם העצום הזה של המילים והמנגינות. אני חושבת שיש לך אוצר בתוכך, תעיז. תודה לך ששלחת, באמת, כל הכבוד לך. ובאותו עניין, אני רוצה להקריא שיר שלי, ואני אספר קודם שהשיר הזה נמצא בתוך ספר שאני הדפסתי, הפקתי לפני הרבה שנים. הספר נקרא צלילויות. והוא מכיל הרבה מאוד שירים, סיפורים, הגיגים, במוזיקה, יצירות שלי, שאת כל דמי וזעתי השקעתי, ולא שלחתי אותו לחנויות, כי פחדתי כנראה. היו לי כל מיני הסברים, אבל כן, עשיתי עד הנקודה, ולא הוצאתי את זה בסופו של דבר לעולם, כי ככה הייתי. ככה הייתי לפני כמה שנים, אני מקווה שהתוכנית הזאת בשבילי היא יציאה שלמה יותר, והנה אני אקריא שיר מתוך הספר צלילויות. כשאני צוללת בי, בדרך אליי נערמו הרים של בושה, ותאומות של כאב נפערו, בדרכי אליי נחרצו גאיות אשמה והאשמה, וסלעים נחשפו נצרבים באש הקנאה. בעברי, בדרכי שלי אליי, אני נוגעת באובדן, בחרתה, בגדרות, במוסכמות, בדעות קדומות, בייאוש. כשאני צוללת בי, אך לשנייה, אני חשה את משברי האהבה האדירים, בהם מקועקעת משחירה, עצבות נוראה. כן, שיר שלי, ואנחנו, אני חושבת
להשמיע עכשיו את איה קורם, שוב פעם, שאומרת, אל תאמיני, אל תאמיני לכל המחמאות. זה סתם קשקוש. הרי בסופו של דבר, מישהו יאמר, הזמן שלך עבר. עכשיו אמרו לך שאת יפה יפייה, ואת נפלאה עם האיפור הזה. אבל מה? זה מילים. עכשיו יגידו לכם מפה. אז הנה, איה, בבקשה. שאת מוכשרת ושאת גדולה שהשיר החדש מצמרר ואיזה יופי שהולך לך ככה בקלות אבל את לא תשימי לב זה ייגמר ואז מישהו יאמר הזמן שלך עבר ועכשיו תני למישהו אחר תכת זולה לענוד לצוואר על שרשרת שוב אותן מחמאות ואותם נשאר לך את מי לקלל ואפשר להבטיח גם את הבטחה שחייבת בסוף לקיים להיות האחת או להיות אף אחת לזרוע בסוף הופעה מחבים את האור את נשארת לבד כמו כולם אבל יש מי שיודע יביט בחייך ויגיד בחיוך המריר שנעים לך וכיף אבל כל זה חולף ובסוף מה שיש לך זה שיר תודה
תודה, איה. בסוף, מה שיש לך זה שיר. האמירה שלך, היצירה שלך. זה מה שיש לך. לא המחיאות, לא אור הזרקורים, לא המחמאות. השיר, האמירה שלך, זה מה שיש לך. איזה משפט יפה. ואני לקראת סיום חייבת לקרוא משפט אחד שכתב אלכסנדר פן. אינני רוצה להיות אינני. אני רוצה להיות ישני. והוא צודק. הבה נהיה ישננו. נסיים עם אתי כספי הנפלא ששר על הכוכב האחד והיחיד שמעז, זה שמעז. אז בואו נעז כולנו להיות מי שהיננו. Oh,